אז מה קורה חברים, כאן סופר אדרי בסרטון חדש על דברים שלא ידעתי על פוקימון גו. וגם אני הולך להסביר לכם על כל מה שיש בתמונה הזאת. עד אני הולך להסביר לכם על התמונה של הדיסקורד, שזה שרת שפתחתי למי שאוהב פוקימון גו ואוהב לטפות בסרטונים שלי. 2. או שייני שיש לי. 3. עלתי הספל שגם יש לי, כי תפסתי מג'ובני שיש לי סרטון הזה ואני אשלח כשהוא הסרטון הזה בתור של הסרטון הזה. ואת התמונה של היוטיוב סתם הוספתי כי יש לי ערוץ יוטיוב. עכשיו אנחנו עוברים לדברים שלא ידעתם על פוקימון גו. אם אתם רואים פוקימון שמסתובבת סביבו רוח כזאת, זה אומר שיש לו תוסף של נזק בהתקפות וזה ייתן 25 יותר סטארדאסט. הדבר השני הוא שאם פוקדור עושה 3 סיבובים, זה אומר שתפסתם את הפוקימון. תודה שצפיתם, ואם יש סרטון שאתם רוצים שאני אכין, אתם יכולים לשלוח לי בתגובות.